הפעם ירדנו לסוף שבוע באילת, ובאילת כמו באילת יורדים כדי לספוג מעט מהטבע הרטוב ומצד שני מהטבע היבש. התמקמנו בדן פנורמה שנמצא במתחם המלונות שעל חוף הים. כדי להרגיש חוויה אילתית אמיתית, צריך להיות קצת מתחת למים. ולמי שמעדיף להישאר יבש, מומלץ לבקר במצפה התת-ימי. פארק השוכן בטבורה של שונית אלמוגים, מבין היפות בעולם. בפארק תוכלו לפגוש בדגים, אלמוגים, קרישים, חתולי ים וצבים באקווריומים מרשימים. ולרדת במגדל המצפה התת-ימי, דרכו ניתן לצפות ביופיה של השונית באופן טבעי. חוויה נדירה או מרגשת היא שחייה או צלילה עם דולפינים. בריף הדולפינים תוכלו לשחות על פני המים ולהכיר את היונק יוצא הדופן הזה מקרוב. ובשביל חוויה תת-ימית אמיתית מומלצת צלילת ניסיון עם דולפינים. לא צריך כל ידע מוקדם וגם ילדים, כל עוד הם מעל גיל 8, יכולים לצלול. שחייה בים ופעילות בשמש, במיוחד באילת, תמיד מעוררת חשק להתרעננות. אתם מוזמנים לחזור למנוחה ורגיעה במלון לפני שנמשיך הלאה. וכשאתם במלון, הרשו לעצמכם להרגיש כמו תיירים אמיתיים. גם אם אתם מרגישים כמו בעלי הבית, התפנקו ותיהנו מכל התענוגות. אטרקציה מיוחדת לילדים וגם לכם היא קולנוע האיימאקס התלת מימדי. המסך שלו הוא בין 8 מטרים והוא מקרין סרטים בפורמט גדול במיוחד. צורך להתחיל להתארגן עייפים לנסיעה הארוכה הביתה. הבלון נמצא במרחק קצר מהקולנוע. בדרך הביתה אתם מוזמנים לעצור בשמורת החי בר,
הנמצאת על יד קיבוץ יודבטה בערבה, השמורה הוקמה בראשית שנות ה-70 במטרה לאקלם בעלי חיים שנכחדו מנופי הארץ או נמצאים בסכנת הכחדה, ולהחזירם למקומות בהם חיו בעבר. בשמורה קיים גם מרכז גידול לטורפים, זוחלים ודורסים מדבריים. הסיור אורך כשעה ומתבצע בנסיעה ברכבים פרטיים. תוכלו לפגוש בפראים, צבעים, דישונים, רעמים ויענים חופשיים ברחבי הפארק. מקווים שנהנתם, הפעם נעצור כאן, ואת הביקור הבא שלנו באילת נקדיש לאלו הרוצים לחוות אותה קצת אחרת.